היום הזה חזרנו, ואנחנו אומרים עכשיו שלום ולילה טוב ליניב סוויסה. יניב, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב, מה שלומך? בסדר גמור. מייסד לוחמים למען צה"ל וכוחות הביטחון. ספר לנו על העמותה הזאת, זאת עמותה למעשה. כן, אנחנו כבר עמותה שפועלת מאז צוק איתן. אנחנו בשנתיים האחרונות עמותה רשומה, קיבלנו ניהול תקין, תודה לאל. כל הכבוד. מה שאנחנו עושים, אנחנו מדי סופש, אנחנו קבוצה של חבר'ה לוחמים במיל. גולנצ'יקים בעיקר, שמסתובבים בכל נקודות החיכוך השונות בארץ, ממטולה עד אילת, בעיקר באיו"ש, זה בשוטף. מפונקים את הלוחמים, במוצרי היגיינה, בסלולר, בכל מה שהם צריכים, שוקולוקים, חלות לשבת. אנחנו רואים את הפעילות שלכם ביום שישי האחרון, שזה בא אחרי התמונות הנוראיות שראינו במהלך השבוע שעבר, של כן. אותם פעילי, פעילת BDS ש... תקפה, אין מילה אחרת, את החיילים שם, קרא להם רוצחים וכן הלאה, לא נחזור לתמונות האלה, נשאר דווקא עם התמונות היפות האלה שלכם יום שישי. אני אגיד לך מה, קיבלתי טלפון באמצע השבוע מאחד החיילים שנמצאים איתי בקשר רציף, פלוגה לוחמת שנמצאת אי שם בעוטף עזה, הוא פשוט טען אם אנחנו יכולים לבוא ולהרים טיפה את המורל של הלוחמים, כי המצב שם הוא טיפה נחות מבחינה מורלית. ומה שהחבר'ה הסדירניקים מכירים זה שלוחמים למען צה"ל באים ויודעים איך להרים את האווירה. עשיתי טלפון לקבוצה מצוינת שנקראת רוחבי ציון, אחים מאוד מאוד יקרים שלי, רוחבי ארלי דוידסון, הם אוהבי הארץ. הם התגייסו כולם, יחד עם הקבוצה המדהימה שלנו, חברנו יחד אל מיקי בדרום, בסדרות, מיקי ארוש, אם אתה מכיר, וביחד הגענו קבוצה ענקית, ופינקנו אותם, ועשינו שם שמח. המטרה היא בעצם היא לא לבוא ולנסות, אתה יודע, לעשות איזה ניתוח פוליטי של מה, למה ואיך, פשוט לבוא נקיים, פיור, לתת להם את החיבוק, את האהבה שהם כל כך זקוקים לו. ויש פה איזו נטייה, אתה יודע, מסוימת לבוא ולחשוב שמי שמגיע לחיילים ומפנק אותם ונותן להם את ההנקה, אתה יודע, פעם אמר מישהו, עם בונה, צבא, צבא בונה עם, ומשהו הלך פה לאיבוד. זאת אומרת, אנחנו היום מבחינתנו, שאנחנו מגיעים לקבוצות של חיילים, מסתכלים עלינו מצד ימין או שמאל אזרחים, אומרים, כן, ארגון ימני, ארגון פוליטי, אין לנו שום הקשר פוליטי, המטרה היא פשוטה, לבוא, לתת חיבוק, לרפא את עצמנו, כנכי צה"ל, לרפא את ה... את החברה שלנו שקצת חולה. הזכרת באמת את העובדה הזו, אתה נכה צהל, הלום קרב, ומאיפה מגייסים יניב את כל הכוחות תוך כדי המאבק היומיומי, אני מניח, שלך, גם כדי לעשות את כל הטוב הזה למען החיילים. תראה, כשאתה עושה טוב... או שזה הריפוי אולי, זה הריפוי, בדיוק, זה הריפוי. זה התחיל קצת אחרי צוק איתן, כש... הפסיכיאטר היקר שלי, דוקטור דניאל בתל השומר, החליט שאני צריך לעשות משהו עם עצמי בקטע של... אז עזבתי תל אביב, העיר הגדולה בה נולדתי, וכמו שאתה רואה, ניתן לוק של המתיישב הקלאסי, ואמר לי, בוא תגיע, תנסה להגיע לנקודות החיכוך, לאותם המקומות שבעצם אנחנו משרתים ב-20 שנים האחרונות במילואים, ותנסה לראות איך זה מסתדר לך נפשית, והגעתי לשם, זה הגיע בעקבות אותו משפחת עמימי שפגע באיזה חייל לגוז גולן, אם אתה זוכר את המקרה. ראינו את הדבר הזה והזדעזענו, אספנו פשוט את כל הממתקים והצ'וקולוקים שהיה אפשר מהחברים שלי בתל אביב, בתל אביב דווקא, ומשם הגענו לנבי סלח, חיפשנו את אותו חייל, מצאנו את אותו חייל, קיבלתי את הפידבק, את האהבה, את התמיכה, מפה משהו, אתה יודע, התמלה לי בלב, עברה לי שבת מדהימה, ואתה יודע, ומשם זה התגלגל, שבוע אחר שבוע, שבוע אחר שבוע, עוד חבר ועוד חבר ועוד חבר, והיום אנחנו לוחמים למען צה"ל, שזה... שמע, מותר לי להצדיע, תנו לי מצלמה, שאני אצדיע, אני אצדיע לאיש הזה, לאיש היקר הזה, אני סוויסה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם. תבורכו באמת על הפעילות הזאת, כל הכבוד. לוחמים למען צה"ל. תנו לנו לייק, זה... תודה רבה.